השיעור מוקדש לרפואת הרב ישראל בן שפרה, הרב יגאל כהן והרב דוד פריאוף בתוך שאר כל חולי עמו ישראל. מדי שבוע ביום ראשון כבר תקופה ארוכה שאנחנו מתכנסים בביתו של הזמר נתן גושן היקר ללמוד תורה. מתוקף הנסיבות במהלך ההתכנסות הזאת לא יוצא לנו לדבר יותר מדי על דברים אישיים. אז התכנסנו לתוכנית ושם שאלתי את השאלות היותר אישיות. שאלתי אותו, מה גורם לזמר מצליח שהקדוש ברוך הוא חנן אותו בכל כך הרבה כישרונות לעשות שינוי כזה, להפוך את החיים פשוטו כמשמעו? והוא ענה לי בפשטות וביושר כפי שהוא תמיד עושה, תראה אהרון, הוא אמר לי, אני רוצה ליהנות מהחיים. והגעתי למסקנה שאם ליהנות, אז תורה. טוב, אני קונה בשתי ידיים את התשובה שלו, אבל כמו שאתם בוודאי יודעים, יש שתי בעיות עם התשובה של נתן. אחת, אם זה כל כך נכון, למה אנשים לא עומדים בתור? אם זה כל כך נכון, למה כאלה שנמצאים בתוך התורה קמים והולכים, ואנחנו מכירים את התופעה הזאת. אז אם תורה זה בשביל ליהנות, אז למה לא כולם באים, או למה יש כאלה שהולכים? זו השאלה הראשונה. השאלה השנייה קשורה בסיפור ששמעתי מגיסי, החכם עזרא עדס, על אביו, החכם רבי דניאל עדס, עליו השלום, בנו של החכם הצדיק המקובל הדיין רבי יעקב עדס זכר צדיק וקדוש לברכה. סיפר לי גיסי על אבא שלו שאנשים רבים שהיו זקוקים לעזרה כלכלית, להלוואה, היו יודעים שאצלו אפשר למצוא מענה גם כשהפרוטה לא כל כך מצויה. ואכן אדם אחד הגיע אליו וביקש ממנו הלוואה של סכום לא קטן, 10,000 דולר. נתן לו את ההלוואה, רשם את השטר, הגיע זמן הפיראון, והאיש לא מגיע. לא מגיע וגם לא מצלצל. אז הוא מתקשר אליו, לשאול מה קורה עם ההלוואה, מתקשר פעם, מתקשר פעמיים, שבוע, שבועיים, אבל הבן אדם לא עונה. לקח מונית החכם דניאל, ונסע אליו למשרד. איך שהוא רואה אותו אצלו במשרד, הוא נרתע לאחור. היה לו לא נעים, לא רק שהוא לוקח הלוואה ולא מחזיר, הוא גם לא עונה לטלפונים. ואז החכם דניאל עליו השלום הוציא מהכיס שלו חבילה של שטרות, 10,000 דולר. אמר לו, קח את זה. אמר לו, מה אתה רוצה לעשות את זה? קח את זה, הוא אומר לו. אחרי שהוא מחזיק את הכסף ביד, אומר לו החכם דניאל, אני הלוויתי לך 10,000 דולר. אתה לא עונה לי לטלפונים, משמע אני מבין שאין לך להחזיר. עכשיו יש לך? תחזיר את הכסף. החזרת? יפה מאוד. עכשיו לפחות תוכל לענות לי לטלפון. הסתובב והלך. תגידו לי אתם, אתם מכירים אנשים כאלה? לא רק שהאדם לא מחזיר לו את הכסף, הוא מגיע אליו כדי לתת לו כסף בשביל שיחזיר לו, כדי שהוא יוכל לענות לו לטלפון. השאלה שלי, איך מגיעים למדרגה כל כך נקייה של שלמות? זו השאלה השנייה. השאלה הראשונה, שלא נשכח, השאלה הראשונה הייתה, אם התורה כל כך מענגת ומהנה, איך זה שאנשים לא רצים אחריה? השאלה השנייה היא, איך אנשים מגיעים למדרגה כל כך גדולה של שלימות? והשאלה השלישית, כולנו מכירים או שמענו על בחורי הישיבות בארץ ישראל, אלו שתורתם אומנותם, אלו שנמצאים במרכז הפולמוס באשר לשאלה אם להתגייס לצבא או לא. אני לא מתכוון לעסוק הערב בנושא הזה. אני מבקש לשאול שאלה אחרת. אני מבקש לשאול, האם מישהו מאיתנו, מי שלא כל כך מכיר את עולם התורה, האם מישהו איתנו מבין מה הם עושים שם? טוב, אתה לא מסכים, אני לא מסכים, אתה לא מסכים, לא משנה. אבל מה הם עושים שם? מה הם עושים שם כל היום מבוקר עד ערב? מ-7 בבוקר עד 11 בלילה, עם הפסקה של שעה וחצי באמצע.
מה עושים שם כל היום? למה הם לומדים? עד מתי הם רוצים ללמוד? מה המטרה של כל הלימוד הזה? כשהוא ידע את כל התלמוד הבבלי, הוא יפסיק ללמוד? מספרים על רבי משה פיינשטיין, זכר צדיק וקדוש לברכה, שהיה גדול הפוסקים בארצות הברית לפני כ-30 שנה, שכשהגיע לזקנה וסיבה, ממש לקראת סוף ימיו, עיניו קהו מראות. והוא ביקש מחתנו שיקח אותו לבדיקת עיניים, כי הוא לא רואה טוב. הם ניגשים אצל הפרופסור, הוא מטפטף לו טיפות לתוך העין, מבקש מהרב אחר כבוד לשבת בחוץ 20 דקות חצי שעה. אחרי 20 דקות חצי שעה יוצא הפרופסור ושואל מי זה הרב, אז הוא רואה אותו שם יושב, ניגש אליו ורואה שהוא מעיין בגמרא קטנה. ואז הוא אומר, אתה קשור לאיש הזה? הוא פונה לחתן של הרב. הוא אומר לו, כן. הוא אומר לו, חמיכה הוא לא בן אדם אמיתי. אומר לו, איך אתה אומר דבר כזה על הרב משה פיינשטיין? למה לא אמיתי? אז הוא אומר, תראה, הוא עושה עם האצבע והוא קורא בגמרא, נכון? הוא לא רואה כלום, הוא עיוור. אז מה הוא עושה עם האצבע? אז איך תגיד איש אמיתי? הרים הרב פיינשטיין את עיניו ואמר לפרופסור, אדוני הפרופסור, אתה כמעט צודק. אני באמת את האותיות כבר ממש לא רואה. גם לא את המילים. אבל לכל דף בתלמוד הבבלי יש צורת הדף, צורה ייחודית פחות או יותר של אותו דף באותה מסכת. את הצורה של הדף אני מסוגל לראות. כיוון שאני זוכר מה כתוב, אז אני עושה עם האצבע. אז תגידו לי אתם חברים, אדם בגיל 90, שלפי צורת הדף, הצל שיש על הדף, יודע מה כתוב בגמרא. יודע את התלמוד הבבלי בעל פה או לא יודע? הרב חיים קניאבסקי, שכמעט כל חודש מסיים את התלמוד הבבלי, הוא יודע מה כתוב שם? יש אנשים שאתה דוחף להם סיכה לתוך הספר, הם יודעים מה כתוב במקום שבו הסיכה ננעצה עד היכן שהיא הגיעה. יודעים בעל פה או לא? אז בשביל מה הם לומדים? אנחנו יודעים שבכל המקצועות כולם, אנשים לומדים כדי לדעת את הידע שכתוב בתוך הספר, ולכן הרוקח, אחרי שהוא כבר יודע איך לרקוח את התרופה, הוא לא מסתכל בספר התרופות איך עושים את זה, בדיוק כמו שהשף במטבח לא מסתכל כל פעם במרשם שלו כדי לדעת איך לבשל את הארוחה שהוא חפץ לבשל. התפקיד של המילה הכתובה היא להזכיר לאדם ידע, מידע, אבל מרגע שהוא יודע אותו בעל פה, של מה הוא צריך להמשיך לקרוא, כדי שלא ישכח. מה מביא אנשים כאלה להמשיך ללמוד? אנשים שעד גיל 100, הרב עובדיה יוסף, הרב אלישיב, הרב שח, החכם שלום כהן, ייבדל לחיים טובים וארוכים, מה מביא אותם, מה הם מוצאים בתורה הזאת? זה לא מובן בכלל. האם יש עניין ללמוד תורה רק בשביל ללמוד תורה? זו השאלה השלישית. השאלה הראשונה הייתה, אם כמו שנתן אמר, התורה מביאה את האדם לעונג כל כך גדול ולכן הוא בחר בה, למה אנשים לא עומדים בתור כדי ללמוד תורה? למה אנשים עוזבים את התורה שהם לומדים? שאלה שנייה שאלנו, מה מביא אנשים להגיע למדרגה כל כך גבוהה של שלימות ורגישות לזולת, כמו של החכם הצדיק רבי דניאל עליו השלום? והשאלה השלישית, מה באמת עושים בישיבה? מה המטרה של לימוד התורה? למה והגית בו יומם ולילה? מה כל כך חשוב בזה? כדי לחבר את כל הדברים האלה, אני מבקש לשאול עוד שאלה אחת, ואני מקווה שלא נלך לאיבוד. אנחנו נמצאים לפני שמחת תורה. בשמחת תורה אנחנו רואים כיצד היהודים שנמצאים בבית הכנסת רוקדים ומפזזים כשספר התורה בידיהם. שזה קצת תמוע, והשאלה היא מאוד מפורסמת, האם אתם מכירים עוד עם שבני האומה רוקדים פעם בשנה עם החוקה שלהם? שהרי טבעה של חוקה שהיא מגבילה, שהיא לא מאפשרת, אז מה כל כך אנשים שמחים עם המערכת שמגבילה אותם?
אז כדי לענות על כל השאלות האלה, אנחנו נצא ברשותכם למסע קצר, ואני מקווה שבסופו של מסע נקבל תשובה אחת לכל השאלות ששאלנו. כשאנחנו עוסקים במטרת, בתכלית, בשאיפתו הגבוהה ביותר של האדם בעולמו, אנחנו מגיעים אצל התענוג. כך מלמדים אותנו המקובלים. כלומר, אם נקלף מן האדם, ולא משנה איזה אדם, ללא הבדל גזע, לאום, דת, מעמד או מין, כשאנחנו נקלף מן האדם את כל הקליפות בסופו של דבר, אנחנו נגלה יצור שמבקש להעביר את חייו בכמה שיותר עונג ובעוצמה עד כמה שיותר גדולה. כלומר, תכלית, מטרת החיים שלנו, היא ליהנות מהם. כלומר, אם אנחנו כבר כאן, לפחות שנהנה. השאלה היא איך עובד מנגנון התענוג. אז אמנם הרחבנו כבר בנושא הזה, בהרצאה שנקראת איך ליהנות מהחיים, אבל נאמר רק על קצה המזלג שהתענוג הוא פועל יוצא של מילוי החיסרון, ובהגדרה הזאת מסכימים גם הפסיכולוגים וגם חכמי הקבלה. כלומר, מילוי החיסרון הוא זה שמייצר תענוג. זה לא משנה בכלל מה חסר לנו. אצל כולנו, כשאנחנו ממלאים את החיסרון, יש לנו תענוג. פרופסור ארי פרום כתב פעם, בספרו משבר הפסיכואנליזה, על הפסיכואנליזה של פרויד, והוא כתב שם כך. האדם של פרויד הוא האדם המכונה, המונע על ידי דחפים כימופיזיולוגיים של חיסרון, מצוקה, מילוי, סיפוק וחוזר חלילה. כשבזמן המילוי מורגשת תחושה המוגדרת סובייקטיבית כעונג. במילים פשוטות, אנחנו נעים במעגליות של החסרות ומילוי, חיסרון ומילוי. בזמן החיסרון אנחנו חווים את כל הרגשות השליליים, ובזמן, בתהליך המילוי עד סיאו, אנחנו חווים תחושה סובייקטיבית, אבל כולנו מגדירים אותה כעונג. מילוי של חיסרון יוצר תענוג. כלומר, יש לנו בנפש האדם שלושה מעגלים של צרכים, שלושה מעגלים של חסרונות. חסרונות חומריים, פיזיולוגיים כמו אכילה ושתייה, חסרונות רגשיים, להיות נאהבים, להיות שייכים, להיות מכובדים, להיות אנשים שכיף להיות בחברתם. ויש לנו גם מערכת של צרכים ערכיים, רוחניים. ובשלושת המעגלים האלה, החוק של התענוג עובד אותו דבר. כשאין לאדם את המילוי של המזון או של הנוזלים, הוא במצוקה גדולה. וכשהוא מוצא את המילוי החומרי, הוא מתענג. אותו דבר באשר לחיסרון הרגשי. כשאדם זקוק להערכה, למילה טובה, למחמאה, לאהבה, והוא לא זוכה להם, הוא במצוקה נוראה לא פחות מזה שבמעגל הקודם, וכשהוא מקבל את המילוי הרגשי שלו, הוא חווה עונג לא פחות גדול, ולפעמים אפילו יותר, מהעונג שחווה מי שממלא את חסרונו החומרי. אותו דבר בדיוק גם במעגל הערכי. המעגל הערכי הוא הצורך של האדם שהמציאות תתנהל בהתאם לערכים שלו. כלומר, אני מאמין בערכים מסוימים, כשהעולם מתנהל על פי הערכים שאני מאמין בהם, זה גורם לי עונג, כי זה המילוי של הגלגל הערכי. וכשהעולם מתנהג הפוך מהערכים שלי, אני במצוקה ובתסכול בדיוק כמו אלה בגלגל הרגשי והחומרי, שהחיסרון שלהם לא מתמלא. למשל, כשאנחנו רואים עוולה או עושק או שחיתות או כל דבר אחר שמתנגש עם הערכים שאנחנו מאמינים בהם, ואנחנו רואים שהעולם לא מגיב, שעולם כמנהגו נוהג, אז אנחנו זועקים על העוול הזה. לעומת זאת, כשאנחנו רואים שנעשה צדק, אנחנו מרגישים סיפוק עצום ואומרים, יש דין ויש דיין. נכון? בעיקר יש דין ויש דיין כשזה תלוי באחרים. השאלה,
מדוע דרך רשעים צלחה שזועק ירמיהו הנביא בפרק י"ב לקדוש ברוך הוא, כשהוא רואה שהוא שליחו של הקדוש ברוך הוא להוכיח את בני ירושלים נמצא בתוך בית הסוהר, ואותם אנשים שבגדו בו והפנו לו עורף שאותם הוא אמור להוכיח נהנים מהחיים. אז הוא אומר, צדיק אתה השם כי יריב אליך, אך משפטים אדבר אותך. מדוע דרך רשעים צלחה? כלומר, השאלה למה צדיק ורע לו, או למה רשע וטוב לו, היא שאלה שגורמת לסבל נורא למערכת החיסרון והמילוי הערכיים שלנו. לכן כותב הרמב"ן בהקדמה לספר איוב, שהשאלה הזאת היא השאלה שאחראית לכמות הגדולה ביותר של אנשים שעזבו את עולם האמונה אל עולם הכפירה. כי אי אפשר לחיות במצוקה ערכית זמן רב כל כך. כשאדם יש לו חסרונות חומריים והם לא מתמלאים, מה קורה איתו בסוף? הוא מת. מהו המוות הרוחני? כשיש התנגשות בין הערכים שאני מאמין בהם לבין המציאות, וזו התנגשות חזיתית, צדיק ורע לו, והשאלה הולכת ומתעצמת עד שמגיע המוות הרוחני, ולמוות הרוחני קוראים כפירה. הצד השווה שבכל המעגלים האלה, שכשיש חיסרון סובלים, וכשיש מילוי אנחנו נהנים. למרות שיש צד שווה בהם, עכשיו נאמר את לא הרי זה כהרי זה. כלומר, מה לא שווה בין שלושת המעגלים האלה? יש הבדל גדול בין עונג מחומריות ומרגש לבין עונג מרוחניות. מה ההבדל? הבדל פשוט. התענוג החומרי הוא תענוג שנפסק. ברגע שהאדם מגיע אל הפסגה, המילוי שגרם לו עונג לפני רגע הופך לו לסבל. אדם רעב שמגישים לפניו צלחת ועוד צלחת ועוד צלחת ועוד צלחת, הוא מגיע בסופו של דבר לנקודה שבצלחת הנוספת שמגישים לו נפשו קצה. למה? כי המילוי הזה הופך להיות מאוס בעיניו, כי הוא כבר לא זקוק לו. כלומר, המילוי החומרי הוא מילוי נפסק. יש גבול ליכולת ההכלה של האדם מבחינה גופנית. לעומת זאת, כשאדם מתענג מרוחניות, לרוחניות אין סוף. לצורך של האדם ברוחניות גם אין סוף. ולכן, בעוד התענוג החומרי נפסק, התענוג הרוחני אינו נפסק. אלא שלמרות ההבדל הזה שנותן כמה נקודות יותר לתענוג הרוחני מהחומרי, יש בתענוג הרוחני חיסרון שאין בתענוג החומרי. התענוג החומרי הוא מוחשי. מכניסים לפה וחווים את התענוג. כשאתה יושב ללמוד תורה, כשהילד יושב ללמוד תורה, הוא אומר, אבא, אני לא נהנה מזה, זה לא מעניין אותי. אז אומרים לו, תלמד, תלמד, בסוף אתה תרגיש. השאלה מה יקרה עד הסוף? האם הוא ישרוד את התקופה הזאת? האם הוא יגיע אל אותו סוף? זו קושיה עצומה. כלומר, יש מעלה וחיסרון בתענוג החומרי, ויש מעלה וחיסרון בתענוג הרוחני. המעלה בתענוג החומרי שהוא חושי. המעלה בתענוג הרוחני שהוא לא נפסק. החיסרון בתענוג החומרי שהוא נפסק, והחיסרון בתענוג הרוחני שהוא לא מיידי. זה הקושי הראשון. נקודה נוספת שמבדילה בין התענוג החומרי לתענוג הרוחני. התענוג החומרי הוא לא צובר. כלומר, זה שהיית היום שבע לא עוזר לך מחר. מחר, כמו שאומרים האנשים, יום חדש, הכל מההתחלה. ברוחניות זה לא הכל מההתחלה. אדם שהלך לישון אחרי שעשה מעשים טובים, כשהוא קם מחר בבוקר, הוא קם עם אותם מעשים טובים שהוא עשה אתמול והפכו אותו לאדם טוב יותר, והם לא נעלמו. הוא ימשיך לעשות מעשים טובים, אבל הצלת הנפשות שהוא עשה אתמול, הצדקה שהוא נתן אתמול, לא נעלמת. כלומר, בתענוג החומרי אין צבירה.
בתענוג הרוחני יש צבירה. אז אחרי שעשינו את כל החלוקה הזאת, השאלה היא, אז מה נעדיף? מצד אחד נעדיף את התענוג הרוחני שהוא צובר, את התענוג הרוחני שאין לו סוף, אבל מצד שני יש חיסרון בתענוג הרוחני שהוא לא מיידי וצריך הרבה להשקיע עד שרואים תוצאות. לעומת זאת יש את התענוג החומרי שאומנם הוא לא צובר ואומנם הוא נפסק, אבל הוא מעניק חוויה עכשווית ומיידית. אז את מה נעדיף? מלמדים אותנו חכמי האמת שהתענוג המושלם ושניהם ביחד. כשאתה מתענג גם מהתהליך החומרי וגם מהתהליך הרוחני, אתה חווה את השלימות כיוון שכל המעלות נמצאות בתענוג הזה. כלומר, אם היינו מצליחים להוביל את כל הגלגלים להיות מסונכרנים, היינו חווים את התענוג המושלם. מה הכוונה? נניח שאדם יש לו חיסרון למזון, ויש לו חיסרון לאהבה, והעולם לא מתנהל על פי הערכים שלו. מה יקרה אם הוא מצא אהבה ונשאר רעב ועדיין אצלו צדיק ורע לו? אז נכון שהוא נהנה מהאהבה והוא מתענג ממנה, אבל עדיין יש שתי משקולות בצדדים שמקשות עליו את העונג, לא נותנות לו להתרענן, להשתחרר. מה יקרה עם אדם שלא מצא אהבה ועדיין אצלו צדיק ורע לו, אבל מזון הוא מצא למרות שהיה רעב מאוד? אז הוא מתענג מהמזון. אבל עדיין, איפה האהבה? איפה התגובה הנכונה של העולם לערכים שלי? כלומר, המטרה שלנו היא לחבר את שלושת הגלגלים כדי לקבל את הפלוסים שבכל תענוג, אבל הסינכרון של שלושת הגלגלים חשוב, כי אם אחד מתמלא והשאר לא, אז לא חווה האדם תענוג שלם. כשאנחנו מבקשים, אומרים המקובלים, את העונג המושלם, אנחנו צריכים לבצע פעולות שמשליחות על שלושת החסרונות, גם החומרי, גם הרגשי וגם הרוחני, וגם המילוי צריך לתפעל בו זמנית את שלושת הגלגלים ולהפוך את שלושתם מחסרים לשלמים. זה הסוד שיש בתורה. מי שרוצה להתענג תענוג שלם, צריך לחפש פתרון לכל השאלות שהצגנו כאן. הוא צריך למצוא איזשהו רעיון, איזו מכניקה שתפעיל את שלושת הגלגלים בו זמנית. אבל בעולם שלנו אין דבר כזה. אין הבור מתמלא מחולייתו. אדם לא יכול להמציא לעצמו מילוי רגשי, מילוי רוחני ומילוי חומרי בו זמנית. אוכל זה לבד, אהבה זה לבד וערכים זה לבד. התורה היא תורת חיים מפני שהיא מסנחרנת את שלושת הגלגלים ומאפשרת לאדם לחוות גם תענוג חומרי וגם תענוג רגשי וגם תענוג רוחני בו זמנית. הדברים האלה כתובים בגמרא מפורסמת. הגמרא מספרת על אילפא ורבי יוחנן. אילפא ורבי יוחנן היו שני חברים. אומרת הגמרא, אילפא ורבי יוחנן הבו גר סבאורייטה. היו יושבים ולמדו בחורי ישיבה, תורתם אומנותם. דחיקה להו מילתא טובה. המצב התחיל להיות קצת דחוק, הפרנסה לא מצויה, הפסיקו את הקצבאות, אין יותר תמיכות, ממשלת מעבר, בקיצור, אין מה לאכול. אמרי, נייקום ונייזל ונעבד עסקה. נלך לעשות עסקים, אין ברירה, צריך לאכול משהו, אז אם אי אפשר לחיות כשלומדים תורה, אז צריך להתפרנס. אז לו, אותיבו תות איגוד הראייה. כלומר, הם הלכו והתיישבו בדרך למסחר, הם הלכו והתיישבו תחת קיר רעוע. חז"ל אומרים שאדם אסור לו ללכת אחר גשר נטוי או כותל רעוע, מפני שזה מקום סכנה, ובמקום סכנה המזיקים מקטרגים. בקיצור, הם הלכו בדרך, סגרו את הגמרא, הלכו לעבוד וישבו תחת קיר רעוע. אומרת הגמרא, אבו קקר חריפתא, הוציאו את הסנדוויצ'ים שלהם, עתו תרי מלאכי השרת. הגיעו שני מלאכים. שמעי רבי יוחנן שומע, דאמר חד לחברי, אחד אומר לחברו,
נשדי עליי ואי גודה ונקטלנו. אתה יודע, בוא נפיל עליהם את הקיר שימותו שניהם. למה? אומר לו חברו. למה? שמניחים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה. הם עוזבים את התורה שהיא חיי עולם והולכים לעסוק בחיי שעה? נוריד עליהם את הקיר. רבי יוחנן שמע. אילפה לא שמע. את הדו שיח הזה שהתנהל בין המלאכים שמע רק רבי יוחנן. אמר לרבי יוחנן לאילפה, שם אמר מידי, תגיד, שמעת משהו? שמעת קולות? אומר לו, לא, לא שמעתי כלום. אמר לי, לא. אמר רבי יוחנן, מדשה מענה ואילפה לא שמע, שמע מינה לדידי קיימה שעתה. אמר רבי יוחנן, אם אני שמעתי ואילפה לא שמע, הם מדברים איתי. אמר יפה שלום לאילפה וחזר ללמוד תורה. ויצא רבי יוחנן. השאלה הגדולה היא, טוב, אני כרגע לא עוסק בשאלה אם אסור לעסוק בחיי שעה, ודאי שמותר, ולא כל אחד יכול לשבת ולעסוק בתורה יומם ולילה, ואדם צריך להתפרנס מיגיע כפה, וגדול הנהנה מיגיע כפה ויותר מירי שמיים, ופשוט נבלת בשוקה ולא תצטרך לבריות. הכל נכון, אני לא מחווה דעה. אני רק מספר מה כתוב בגמרא. רבי יוחנן החליט שהוא מוכן, הוא בחר בעוני מרצון. רוצה להיות אברך, מוכן לסבול בשביל זה. מה שמעניין אותי כאן בסיפור, זה מה הנימוק שאחד המלאכים רוצה להשתמש בו כדי להפיל עליהם את הכותל. שעוזבים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה. מה המשמעות של הדברים? כאן אנחנו מגיעים אל היסוד שייתן לנו להבין למה לומדים תורה גם אחרי שיודעים אותה בעל פה. למה בחורים יושבים בישיבה מהבוקר עד הערב ועוסקים בתורה בלי יעד, אלא עצם הלימוד הוא אידיאל אצלם. והתשובה היא פשוטה. אנחנו מאמינים באמונה שלמה. מאמינים ויודעים שהקדוש ברוך הוא יתברך ויתעלה שמו ברא את העולם. והוא חפץ להיטיב לנבראיו, והוא בחר בעם ישראל ונתן להם תורה. מה המשמעות של נתינת התורה לעם ישראל? שתי משמעויות. אחת, אם הקדוש ברוך הוא נתן תורה לעם ישראל, זה אומר שהקדוש ברוך הוא רוצה משהו מבני האדם. בעולם העתיק לא היה מושג כזה, בטח לא בעולם האלילי. בעולם האלילי, האלילים לא רצו שום דבר מבני האדם. כל מה שבני האדם היו צריכים לעשות זה לא להרגיז אותם. כשמשה רבינו בא לבני ישראל ואמר להם שהגיע זמן גאולתם, הם יצאו איתו ממצרים. למה? כי הקדוש ברוך הוא שמוציא עבדים לחירות, כולם אוהבים. אבל כשמשה רבנו בא ואמר להם שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת להם תורה, הם אמרו שהם לא מכירים דבר כזה. מה זאת אומרת? מה הקדוש ברוך הוא דיבר איתי? אמרו לו, איך בדיוק הוא מדבר איתך? זה שאתה בן אדם גדול, מגה חרטום, זה אנחנו יודעים. כך כותב הכוזרי רבי יהודה הלוי. שאומנם האמינו בני ישראל שמשה הוא איש גדול, אך עדיין נותר הספק בליבם, האומנם ידבר האלוה עם בשר ודם. כלומר, האם הקדוש, איך הוא מדבר עם אנשים? זה גם לא הגיוני. גם אריסטו אמר שאי אפשר שיהיה דבר כזה. זאת אומרת, לא המדע ולא השכל מקבלים את העובדה שהאין סוף מדבר עם הסוף, שהמופשט מדבר עם החומרי. אמרו לו, תראה, אנחנו מוכנים, אבל אנחנו רוצים לשמוע בעצמנו. ולכן היה מעמד הר סיני, כותב הכוזרי, וכך גם כותב הרמב״ם בהלכות יסודי התורה. כלומר, מעמד הר סיני נועד להשריש בעם ישראל את הידיעה שהקדוש ברוך הוא מדבר עם בני אדם. שהוא דיבר איתנו, שהוא נתן לנו תורה, שהוא רוצה מאיתנו משהו. זה היסוד הראשון. הבורא יתברך רוצה ממני משהו.
והדבר השני, אם הקדוש ברוך הוא נתן לי את התורה, כלומר, היא באה מאיתו, כלומר, היא תורה אלוהית, כלומר, התורה הזאת מגיעה מעבר לזמן ומעבר למקום, ולכן היא נצחית, ולכן היא לא תשתנה, כי לא תשכח מפי זרעו. למה שלא תשכח התורה? אגב, לפני שנים היה כאן הפרופסור פילוסוף ברנרד הנרי לוי, יהודי צרפתי, פילוסוף, והוא התראיין לעיתון ידיעות אחרונות, והוא סיפר ששאלו פעם את איינשטיין, אלברט איינשטיין, אם היו נותנים לך הזדמנות לפגוש את אחת הדמויות מן העבר, את מי היית מבקש לפגוש? השואל ציפה לשמוע מאיינשטיין, ארכימדס, גלילאו, אריסטו. הוא אמר, הייתי רוצה לפגוש את משה. משה? למה? הייתי רוצה לשאול אותו, אמר איינשטיין, אם הוא האמין כשהוא נתן את התורה שכל כך הרבה שנים יהודים ישמרו אותה. נצחיות התורה היא מאפיין של תורה שמגיעה מחוץ לטבע. של תורה שמגיעה מאת השם יתברך ויתעלה שהוא אין סוף. ולכן, כיוון שהתורה ניתנה ממנו, אנחנו מכנים אותה תורת אמת. כי ביהדות אמת זה קבוע, זה יציב, זה מתמשך, זה נצחי. לכן אנחנו אומרים, השם אלוהיכם אמת ויציב ונכון וקיים. אז אם הבורא יתברך הוא נצחי, והוא נותן לנו את התורה, אז התורה היא נצחית. ואם התורה היא נצחית, כשאדם קרוץ חומר, שיסודו מאפר וסופו לאפר, כשהוא לומד בתורה הנצחית שהגיעה מעבר לחומר, הוא דבק בנצח. הוא מנצח את המוות. הוא דבק בבורא יתברך. ולכן העיסוק בתורה הוא לא עיסוק של ידע בלבד. העיסוק בתורה, כל הפורש ממנה כפורש מן החיים. חז"ל מספרים על רבי עקיבא, שכאשר גזרה המלכות הרומאית שלא יקילו קהילות ברבים, לא בגלל הקורונה, זאת אומרת, לא רצו שילמדו תורה. הלך ומצאו פפוס בן יהודה לרבי עקיבא, שהוא מלמד תורה. אומר לו, מה, אתה לא מפחד? אומר לו, אמשול לך משל, משל מפורסם. אמר לו, השועל עמד על החוף, ראה את הדגים בנהר, רצה לאכול. אמר להם, אומרים שהשועל חכם, אמר להם, אולי תעלו לחוף ותגורו איתי כמו שגרו אבותיי ואבותיכם. צחקו עליו הדגים ואמרו לו, עליך אומרים שאתה החכם שבחיות? אם במים, שזה הבית שלנו, אנחנו יראים מן המצודות, על החוף על אחת כמה וכמה. אמר לו רבי עקיבא, אתה צודק, זה באמת מסוכן ללמוד תורה, אבל אם כשאנחנו לומדים תורה המצב ככה, תאר לעצמך מה היה קורה אם לא היינו לומדים תורה. המשפט הזה של רבי עקיבא, מה הוא בא ללמד? כשאדם עוסק בתורה שהיא תורת השם, שהיא תורה נצחית, מעבר לעובדה הבסיסית שאדם צריך להבין מה הוא לומד כדי לדעת איך לקיים את המצוות, זהו הרובד הראשון בתורה. יש רובד עמוק יותר, לגעת בתורה. כשאדם עוסק בתורה, לומד את התורה, הוא דבק בנצח, הוא דבק בבורא, הוא דבק בנותן התורה. וזה מה שכתוב בפסוק. אומר הפסוק, כי אם בתורת השם חפצו ובתורתו יהגה יומם ולילה. שואלים חז"ל, איך תורת השם הפכה תוך שלוש מילים לתורתו? תורת השם או תורתו? אומרים חז"ל, לפני שעמל בה הייתה תורת השם, אחרי שעמל בה היא תורתו. כשהרב משה פיינשטיין עליו השלום, או הרב עובדיה יוסף, או הרב אלישיב, או להבדיל, החכם שלום כהן והרב חיים קניאבסקי, הם לומדים תורה, הם יודעים את מה שכתוב בעל פה. הם לומדים תורה כדי להחזיק, כדי לגעת, כדי להידבק בנצח. כי התורה היא נצחית כיוון שהיא תורת השם. ומי שדבק בנצח זוכה לחיי נצח. זו נקודה אחת. נקודה שנייה. אנחנו מצווים בתורה, ואהבת את השם אלוהיך, בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך.
מי שהגיע למדרגה של אהבת השם, אפשר שהוא לא יעסוק בתורה. מה יש בליבו של האוהב יותר מלעשות נחת רוח לאהובתו? מה יש בליבו של אוהב הקדוש ברוך הוא יותר מאשר לעשות רצונו? ואם הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, ולמדנו קודם שנתינת התורה מעידה שהבורא רוצה מאיתנו משהו, ואנחנו אוהבים את הבורא יתברך ואהבת את השם אלוהיך, מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא, אי אפשר שהוא לא עוסק בתורה שלו, מפני שהוא גילה את רצונו שנעסוק בתורה. לכן, כשאדם עוסק בתורה מתוך אהבת השם, מתוך הידיעה שהתורה היא נצחית, הוא חווה עונג עצום שממלא את שלושת החלקים שבמערכת הרצון שלו. גם החומרי, גם הרגשי וגם הרוחני. כשאדם מקיים מצוות והוא אוכל, האכילה החומרית שלו נעוצים בה עוד שני קרסים, רגשי ורוחני. אהבת השם וערכיות. כשאני מברך, אני מקיים מצווה. כשאדם נותן צדקה, הוא לא אדם מאמין, הוא אתאיסט מוחלט, והוא נותן צדקה, הוא בן אדם טוב. כשהוא נותן צדקה, איזה חלק באישיות שלו הוא ממלא? את החלק הרגשי, את החלק הערכי שלו, את החלק הרגשי. כשאדם נותן צדקה, כי זו מצווה בתורה, הוא עושה שלושה דברים. א', הוא מתחבר לתורה הנצחית. ב', הוא חווה עונג רגשי על כך שהוא גרם טוב לאנשים. וג', הוא חווה מילוי ערכי שעשה אותו יותר דומה לקדוש ברוך הוא ממה שהוא היה קודם. מה הוא רחום? אף אתה רחום. כלומר, מערכת המצוות נועדה להצמיד קרסים לכל הפעולות החומריות והרגשיות והערכיות בחיים, כדי שהמילוי מהמשפך של התורה יעביר צינור לכל אחד ואחד מן החסרונות, וכך האדם חווה חוויה שלמה. כשאדם אוכל, הוא חווה חוויה שנפסקת. הוא חווה חוויה שאינה צוברת. אבל כשהוא אוכל בסעודת מצווה, או כשהוא אוכל כשר, או כשהוא מברך על המזון שהוא אוכל, הוא נועץ קרס ערכי בפלאפל שלו. כלומר, יש לו את החוויה החומרית, שאומנם נפסקת, אבל מעלתה שהיא חושית, ויש לו את החוויה הרוחנית, שהיא לא נפסקת למרות שהיא לא מגיעה מיד. התורה נקראת תורת חיים כי היא מעניקה לאדם חיים בעולם הזה. היא משנה את האישיות שלו, היא מעניקה לו גם ערכיות, גם הרגשת השלמות וגם החוויה החומרית. מצוות טהרת המשפחה מעניקה לאדם חיבור של שלושת המרכיבים, הערכי, הרגשי והחומרי ביחד. ולכן מי ששומר על המצווה הזאת, השמחה שלו בעולם הזה היא הרבה יותר, אני לא מדבר על עולם הבא, הרבה יותר שלמה מאשר אדם אחר. השאלה הגדולה שנשאלת בכל זאת היא, אז למה לא עומדים בתור? למה יש אנשים שהולכים? אז קודם כל, על השאלה הראשונה ענינו. נתן צדק כשהוא אמר שמי שרוצה ליהנות זה תורה. אין על זה ויכוח. שאלנו על זה, אם כך, למה יש כאלה שעוזבים או כאלה שלא רוצים להיכנס. אלה שלא רוצים להיכנס בהרבה מאוד מקרים עושים את זה פשוט מחוסר היכרות עם העולם הרוחני העשיר של היהדות, מתוך הסתכלות שטחית שמערכת מגבילה היא מערכת שמצמצמת את הרצון, ויש לי כבר מערכת מדינית, לא צריך להמיס עוד מערכת אחת. אבל אלה שנמצאים בפנים והולכים, למה התורה לא גורמת להם עונג? הרי יש גמרא מפורשת, המאור שבא מחזירו למוטב, כלומר, החלק השלישי של הרווח שיש לאדם מן העיסוק בתורה, שהיא מתקנת אותו, היא ממלאת אותו, היא הופכת אותו לשלם יותר מבחינה ערכית, מבחינה רגשית. איך המאור שבתורה לא יחזיר אותם למוטב? ועל כך משיב בעל הסולם. השאלה הגדולה היא, מאיזו נקודה האדם ניגש ללמוד תורה? מי שלומד תורה,
מתוך חוויה אינטלקטואלית בלבד. הוא היה יכול ללמוד פילוסופיה יוונית, אבל הוא פקולטה לתלמוד. הוא רוצה להיות פרופסור. הוא יכול להיות פרופסור לתלמוד, ואין לו שום קשר לחוויה הרוחנית של התורה. כדי שהאדם יזכה למאור הרוחני הנצחי שגנוז בתורה, וכשהוא מאיר באדם הוא הופך אותו לאדם שלם יותר, צובר, מתמשך ונצחי, צריך שהגישה ללימוד תהיה מתוך אמונה בשלושת עיקרי האמונה. כך כותב בעל הסולם. מציאות הבורא, אמיתות התורה ושכר ועונש. כשאתה לומד תורה, תגיד לי אדוני, אתה מאמין בבורא יתברך? למה זה חשוב? חשוב, חשוב, תענה. מאמין? כן, מאמין. אתה מאמין שהתורה הזאת שאתה לומד היא מהשמיים? לא. לא מאמין? לא תשנה אותך הרבה. מאמין שהיא ניתנה מעת השם? מצוין. אתה מאמין גם בשכר? אומר בעל הסולם, כפי האמונה במציאות השם, באמיתות התורה ובשכר ועונש, כך המאור הגנוז בתורה מאיר לאדם. אפשר לומר את זה גם הפוך. אם אדם רואה שהמאור שבתורה לא כל כך מאיר לו, ברור הדבר כשמש שיש לו אילו שהם, אילו ספיקות באחד משלושת העיקרים האלה. כלומר, כשאדם ניגש לתורה מתוך ידיעה שזו תורת השם, כל עוד הוא עוסק בתורה מתוך הידיעה הזאת, הוא חווה עונג. ומי שעסק בתורה במצב הזה ובצורה הזאת, אי אפשר שהמאור שבתורה לא יחזיר אותו למותה והוא יקום וילך. מי שקם והולך מהעונג העצום שיש בתורה, זה אומר שהוא לא נהנה ממנה. ולמה הוא לא נהנה ממנה? כי יש לו חיסרון, ספק או פגם באחד משלושת יסודות האמונה. עכשיו תגידו לי אתם, אדם שעוסק בתורה מתוך ידיעה שהתורה היא נצחית ושהיא מעט השם, ושהוא מקיים את רצון השם כשהוא לומד תורה, ושכשהוא לומד תורה הוא בעצם מכניס קרסים בשלושת מערכות החסרונות, בשלוש מערכות החסרונות של האישיות שלו, והוא מתפתח על ידי המאור שבתורה והופך לאדם שלם יותר, אדם כזה יכול להגיע לשלימות שעליה דיברנו קודם, כאשר החכם דניאל לא רק שלא קיבל את כספו, אלא הוציא מכספו כדי לגרום לאדם שלא להרגיש רע. ויש לי לכך ראיה משני מקומות. כתוב במשנה במסכת אבות. רבי אלעזר בן עזריה אומר, אם אין תורה, אין דרך ארץ. ואם אין דרך ארץ, אין תורה. מה פירוש? טוב, אם אין דרך ארץ, אין תורה, כולם יגידו, טוב, אם אתה לא בן אדם, אז מה שווה כל התורה שלך? אבל למה אם אין תורה, אין דרך ארץ? מסביר לנו רבי אלעזר בן עזריה, דרך ארץ זו מערכת יחסים בין האדם לסביבה שמבוססת על קוד ערכי. לקוד הערכי יש שתי אפשרויות להגיע לעולם. או מתוך האדם ומתוך החברה, שזהו קוד תועלתני, או מחוץ לאדם, כלומר מעת הבורא. יש דרך ארץ בלי תורה, אבל דרך ארץ שלא משנה את האדם מבפנים, סוג של נימוס, סוג של הנהגה טובה כדי שהעולם יהיה טוב יותר. דרך ארץ שמשנה את האדם מבפנים, אי אפשר בלי תורה, כי הקוד הערכי שהתורה מחנכת אליו מגיע מבחוץ, והוא קוד אלוהי, ולכן הוא מחייב את האדם יותר. כי כשהאדם כפוף לקוד האלוהי, והוא אוהב את הקדוש ברוך הוא, והוא עוסק בתורתו הנצחית, והוא מאמין במציאות השם בתורתו ובשכר ועונש, הגישה שלו לדרך ארץ היא גישה שמשפיעה על שלוש מערכות החסרונות שבאישיות שלו, כמו שדיברנו עליהם קודם. וכך כותב רבנו יונה עליו השלום. כלומר, מה פירוש אם אין תורה אין דרך ארץ? מי שאינו יודע תורה, אינו שלם במידות של דרך ארץ. כי רוב המידות הטובות שיש בדרכי העולם, בתורה הם. כלומר, רוב ההנהגות
שאנשים בעולם נוהגים על פיהן, אלו הנהגות שכתובות בתורה. כמו אהבה תאוויתנו, הענק תעניק, מוזני צדק, אבני צדק. אם כן, בלא תורה לא יהיו דעותיו שלמות בדרך ארץ. מה מבקש רבנו יונה ללמד אותנו כאן? הוא מבקש לומר לנו שכיוון שרוב ההנהגות הטובות שבעולם נמצאות בתורה, אם אין לך תורה אין דרך ארץ, ועל זה יש שאלה עצומה. אני יכול ללמוד מהעיתון את ההנהגות שיש בעולם. למה אני צריך בשביל זה תורה? אומר רבנו יונה, מידות טובות הן טובות כשהן במידה. לתת צדקה זה טוב, לגמול חסד זה טוב, אבל בגבול מסוים, וכאשר הגבולות מטושטשים, לפעמים הטוב הוא רע והרע הוא טוב. זה שבני האדם מתנהגים בעולם בחסד, זה נפלא מאוד, אבל יש חסד שהוא חטאת גמור. לכן התורה מעניקה את המימד האמיתי לדרך ארץ, כי הגבולות, התחימה של השימוש בדרך ארץ על פי התורה, היא אלוהית. ולכן אם אין תורה, אין דרך ארץ שמשנה את האדם מבפנים, ויש לי לכך ראיה ממשנה. יש משנה במסכת אבות, והמשנה אומרת ככה. ארבע מידות בנותני צדקה. בסדר? אנשים שהחליטו לתת צדקה, יש בהם ארבע מידות. הרוצה שייתן ולא ייתנו אחרים. רק אני. רק אני אתן צדקה, אתם אל תיתנו. אינו רעה בשל אחרים. ייתנו אחרים והוא לא ייתן, אינו רעה בשלו. ייתן ויתנו אחרים, חסיד, לא ייתן ולא ייתנו אחרים, רשע. השאלה היא לא ייתן ולא ייתנו אחרים, איזה נותן צדקה הוא? על כך מסברים חז"ל, יש ארבעה אנשים שחייבים לתת צדקה, וכל אחד מגיב בדרך אחרת. נותני צדקה הכוונה במחויבים לתת צדקה. כלומר, יש לנו כאן ארבע מדרגות. אחת, אני אתן ואף אחד אחר לא. אחרים ייתנו ואני לא. גם אני אתן וגם אחרים ייתנו. לא אני אתן ולא אחרים ייתנו. תגידו לי אתם, מי הכי שלם? מי שרוצה שהוא ייתן ולא ייתנו אחרים, או מי שרוצה שהוא ייתן אבל שכולם ייתנו, שלא יהיה מעל הפריירים. אני אתן וגם אחרים ייתנו. ייתן ויתנו אחרים חסיד. ייתן הוא ולא ייתנו אחרים אינו רעה בשל אחרים. שואל מהר"ל מפראג, למה? למה אדם שרוצה הכל לתת לבד, למה זה לא טוב? והוא אומר שלנתינת צדקה יש שתי סיבות. הסיבה הראשונה זה שלאדם יש את מידת הנדיבות בליבו. הוא נדיב לב, הוא אמנם קמצן, אינו רעה בשלו, הוא לא רוצה להוציא, אבל כמו שאנחנו מוציאים על חוויות ועל רכישת מוצרים, את הכסף שאנחנו כל כך אוהבים, כי אנחנו מאמינים שהתענוג מהמילוי שמה ששילמנו עליו ייתן לנו יותר גדול מהתענוג של הכסף שלא נוציא, אותו דבר יש אנשים שבשביל להרגיש טוב עם עצמם, הם נותנים צדקה, למרות שהם אנשים קמצנים. הם מתגברים על מידת הקמצנות, כי העונג שהם חווים כשהם נותנים צדקה הוא כל כך גדול, שהם מוכנים לוותר על הקמצנות בשביל זה. אז למה הוא לא רוצה שיתנו אחרים? כי הוא לא נותן מתוך נדיבות לב. הוא נותן כיוון שהוא רוצה לחוות תענוג. ואם הוא רוצה לחוות תענוג, אז ככל שהמסכן הזה יותר תלוי בי ורק בי, ככה עונג מזה שאני עשיתי משהו, אני עזרתי לבן אדם, לבד, אף אחד לא שותף איתי. זו הסיבה שהוא נותן את הצדקה, ולכן אינו רעה בשל אחרים. הוא רוצה להיות נדיב לב לבד, כי הוא רוצה את כל התענוג לעצמו. לעומת זאת, יש אדם שאומר, ייתן ויתנו אחרים. יש לו נדיבות לב, ואין לו שום בעיה לתת הכל. אבל כמו שנדיבות ליבו טובה אצלו, הוא שמח שגם אחרים נותנים. למה? כי המטרה שלו זה שלא יגידו שאני היטבתי לפלוני. המטרה שלו זה שלפלוני יהיה טוב. ואם בשביל שלפלוני יהיה טוב אפשר שגם אחרים יעזרו, אז שיתנו אחרים. כלומר, אנחנו רואים שיש הבדל בין נותני צדקה זה לזה. שניהם נותנים צדקה.
זה אינו ראה בשל אחרים, וזה חסיד. זה נותן בשביל ההרגשה של הסיפוק שהוא חווה כשהוא מתנדב במגן דוד אדום, וזה גם נותן וגם דואג שאחרים ייתנו, כי יש לו עניין שלפלוני יהיה בלי שיגידו שאני זה שעזרתי לו. למה אני מספר לכם את זה? כדי להסביר למה אנחנו צריכים לתורה בשביל הדרך ארץ. וכאן אציג עוד שאלה. תגידו לי אתם, מי אדם שלם יותר? יש אנשים שכשהם רואים שלאחרים אין, למרות שלהם יש, הם מצטערים בזה שלאחרים אין. כלומר, הם משתתפים בצער, באמת, משתתפים בצער הזולת. האם להשתתף בצער הזולת למרות שיש לך? זו מדרגה גבוהה או לא? כשלך חסר ולא חסר, יש אחוות לוחמים. אבל כשלך יש ולא אין, איך אתה מרגיש אותו? זה אומר שאתה בעל מדרגה. כלומר, יש לך רגישות לאנשים אחרים. עצוב לו שאין לאחרים למרות שלא יש. יש עוד סוג של בן אדם. הוא שמח כשיש לאחרים למרות שלא גם יש. מה דעתכם על האדם הזה? הראשון היה יש לו והוא עצוב כשלאחרים אין. השני הוא יש לו והוא שמח שגם לאחרים יש. אומר הסבא מקלם, רב שמחה זיסל זיו מקלם עליו השלום, תלמידו של רבי ישראל מסלנט, שלהצטער כשלאחרים אין זה לא חוכמה גדולה. זו מדרגה, אבל זו מדרגה של רחמנות. לי יש, אני בא מלמעלה. כשאתה שמח שלאחרים יש כמו שיש לך, זו מדרגה הרבה יותר גרועה. תסכימו איתי, נכון? האם יש מדרגה יותר גבוהה מזאת? כן. הוא שמח שיש לאחרים למרות שלא אין. הוא מאוד רוצה. המעגלים של החסרונות שלו באדמה. הוא במצוקה נוראה. הוא רוצה את מה שיש לשני. איך אתה מסוגל לשמוח שיש לשני את מה שאתה רוצה בשביל עצמך? זו מדרגה גבוהה מאוד. יש מדרגה עוד יותר גבוהה. אדם ששמח כשיש לאחרים גם כשלא אין, אבל אין לו בגלל שיש לאחרים. כלומר, אדם שנמצא במצב שהיה לו ואחרים לקחו ממנו, ובגלל שהם לקחו הוא נשאר בלי ולהם יש, ולמרות זאת הוא שמח איתם. זו מדרגה בלתי נתפסת, נכון? אבל סיפרנו על איש כזה בתחילת השיעור. אני זכיתי להכיר אותו. הוא היה בן אדם, הוא לא היה מלאך. החכם דניאל נחסר מהמילוי שיש לאחרים, ולא רק שהוא שמח שיש לאחרים, הוא הלך אל האחרים בשביל שהאחרים לא ירגישו שלא בנוח מזה שהם לא יחזירו לו, ונתן לו כסף כדי שישלם לו. איך מגיעים למדרגה כזאת? תורה שמביאה לדרך ארץ. אדם שעוסק בתורה כמו שהוא עסק. אדם שעוסק בתורה כל ימיו. ועוסק בה מתוך אמונה שהיא מעט השם, ומאמין במציאותו, מאמין בתורתו, מאמין בהשגחתו ובשכר ועונש, יודע שהתורה היא נצחית, אוהב את הקדוש ברוך הוא, כשהוא עוסק בתורה, התורה מאירה לו אור כל כך גדול, שהאור הזה משנה, משדד מערכות, משנה את כל האישיות של האדם, ומעניק לו חוויה של תענוג כל כך גדולה, כי היא ממלאת את שלושת חלקי האישיות שלו. זה מה שהתורה עושה לאלו שעוסקים בה. אבל יש פרט אחד, פרט חשוב. מי שרוצה לעבור את התהליך הזה, זה לא מספיק ללמוד 5 דקות פה, 5 דקות שם. החזון איש לימד אותנו, לא אותי. החזון איש לימד את התלמידים שלו. שמי שרוצה לחוות את העונג האמיתי שבלימוד התורה, העונג הזה מושג בעמל התורה. ובתורתו יהגה יומם ולילה. כלומר, כשהוא עוסק בתורה, הוא מונח בה, הוא עמל בה. הוא מנסה להבין אותה כי הוא מנסה להבין את רצון השם כדי לעשות לו נחת רוח.
אדם כזה אין מאושר ממנו בעולם. מספרים שפעם הגיע לרב שטיינמן, יהודי עשיר. הרב שטיינמן עליו השלום היה מעביר בחודש מיליוני דולרים אצלו בבית לכוללים הרבים שהוא יחזיק מתורמים שנתנו את הכסף. והוא כשלעצמו חי בדירה צנועה ופשוטה שאי אפשר לעלות בכלל על הדעת. הגיע אליו עשיר אחד גדול ואמר שאשתו מבקשת שהוא יקנה לה מכונית ב-700-800 אלף שקל, זה המון כסף. יש לו לקנות, יש לו לקנות את השתי מכוניות. אבל אנחנו גרים במקום של אנשים לא כל כך עשירים, כבוד הרב. אומר לו, אז מה? אם אשתך רוצה ויש לך כסף, תיתן לה. אומר, אני מפחד שאנשים יטילו בנו עין רעה, שיקנו בנו. הסתכל עליו הרב ואמר לו, תגיד לי, מסכת תלמוד בבלי, סיימת? את כל השעה, סיימת? אומר לו, לא, כבוד הרב, אני בעסקים, אני לא מעצת. סדר נזיקין, סיימת? לא, כבוד הרב. טוב, מסכת ברכות, סיימת? אומר לו, לא נעים לי להגיד, כבוד הרב, אבל לא, לא, לא סיימתי. אומר לו, הרב, אז מי יקנה בך? והוא לא אמר את זה בתור בדיחה. הרב שטיינמן לא הבין מה יש לקנה באדם שיכול לקנות לאשתו מכונית ב-800 אלף שקל. הוא לא הבין את זה. כי מי שחווה עונג כל כך גדול מתורה, לא מבין מה אנשים מוצאים בדברים אחרים. אנחנו לא במדרגה הזאת, אבל לפחות שנדע שיש דבר כזה. אדם שזכה בכרטיס פייס, הוא עדיין לא פדה אותו. הוא רוקד עם הכרטיס, הוא משתעשע איתו על שם סופו, כי הוא יודע שבכרטיס הזה יש מיליונים. ואז כשיבוא אליו מישהו ויגיד לו, אני מפחד שיקנו בי כי קניתי עט מפלסטיק, הוא לא יבין על מה הוא מדבר. לכן אנחנו שמחים בשמחת תורה. בשמחת תורה אנחנו מחזיקים ביד את כרטיס הפייס שלנו. לא רק של העולם הבא, גם של העולם הזה. כמו שאמר לי נתן גושן בתוכנית, אתה רוצה ליהנות, הוא אמר בפשטות כזאת, תורה. לכן לומדים תורה. רבי משה פיינשטיין למד תורה לא רק בשביל הדעת, בחורי ישיבות לומדים תורה מבוקר עד ערב לא רק בשביל הדעת, הם לומדים תורה כדי להרגיש קרבה לקדוש ברוך הוא, להרגיש קרבה לנצח, לעשות נחת רוח ליוצרם. אז תגידו לי, אם יש יום שבו אנחנו מסיימים את התורה, וזה בשמחת תורה, איך אנשים לא ירקדו עם הפייס שלהם? אדם שהוא אוהב את אשתו, מתי אהבתו באה לידי ביטוי? כשהיא מבקשת משהו, וכשהיא מבקשת משהו, הוא רץ עד סוף העולם להביא לה את זה. אז הבורא יתברך והתעלה שברא אותנו, וכל חפצו להיטיב לנו, ונתן לנו תורה ואמר, תקיימו אותה. יש לנו אפשרות לעשות לקדוש ברוך הוא נחת, שלא נקיים אותה, שלא נעמול בתורתו. כשאתה אוהב מישהו, אתה לא יושב מול התמונה שלו וכל הזמן מסתכל בה, אתה לא יכול לראות אותו עכשיו, אבל יש לך געגועים, אז אתה מסתכל בתמונה. כשאנשים לומדים תורה מתוך כוונה נכונה, הם מסתכלים בתמונה, הם מבקשים לגעת, למשש את הנצח, את הבורא יתברך, את התורה שלעולם לא תהיה מוחלפת כי היא נצחית כיוון שהיא מאיתו יתברך. זה מה שאנחנו עושים בשמחת תורה. אנחנו שמחים בתורה על שם סופו, על שם זה שהתורה מביאה את האדם לשלימות על ידי חיבור הקרסים לכל הצרכים של האדם בעולם הזה, כדי לתת לו חוויה של תענוג מושלמת, גם חושית, גם רגשית וגם רוחנית, בו זמנית. אנחנו לומדים תורה כדי לגעת בתורה שמגיעה מעת השם, מתוך אהבה לקדוש ברוך הוא, ואנחנו לומדים תורה כדי לגעת בנצח ולנצח את המוות. ולכן תורת ישראל נקראת תורת חיים. התורה הזאת הופכת אדם מגוש בשר למלאך. היא הופכת אותו מבין תמותה לנצחי. היא הופכת אותו מאדם שדואג רק לעצמו, לאדם שדומה לקדוש ברוך הוא. אז תגידו לי אתם, עם תורה כזאת אפשר לא לשמוח? עם תורה כזאת שגורמת לאדם תענוג כל כך גדול, אפשר לא לרקוד? חג שמח.